הבטחנו אז, הגיע הזמן לקיים. אמרנו כבר לפני חודש שמאה הראשונים שיעשו לנו לייק יוזמנו לכנס מיוחד עם הפרשנים שלנו. מאז ממאה זה גדל ל-200 היום ליותר, והנה הכנס עם מנחה מפתיע במיוחד, שרון גל, ערב טוב. ערב טוב נדב, מה שלומך? אני בסדר גמור, והאמת יכול להתרגל לזה. אני באולפן, אתה בשטח, מסתדר. ברור שאתה יכול להתרגל לזה, אבל תשכח מזה, זה כמעט הייתי אומר חד פעמי. איזה תגובות אתה שומע שם מהצופים שלנו? תשמע, קודם כל זה מרגש, באמת מרגש. אני זוכר את היום שהמליצו לי לפתוח את העמוד פייסבוק שלנו, וככה, אתה יודע, זה היה לפני 3 שנים ומשהו, ואמרתי, למה פייסבוק, מי צריך את זה וכולי, ובסופו של דבר העמוד נפתח וכל השאר היסטוריה. יש כאן עכשיו, בתוך העולם הזה מאחורינו, כמה מאות אנשים שביקשו, כשהתקרבנו ל-100,000 חברים, להיות חלק מהערב הזה. ואמרנו שמי שיעשה עכשיו לייק ואנחנו נצליח ככה ליירט את השם שלו, אז אנחנו נזמין אותו כאן. אז יש לנו פה ערב פנטסטי, גם שלמה מעוז דיבר על התפר הזה שבין הפרשנות לפוליטיקה. עכשיו מדבר כאן אמיר אייל, וקודם שמענו גם את מליניאק וגם את קומן שהיה מצחיק במיוחד. ותשמע, לפגוש את האנשים שיושבים ורואים אותנו ולשמוע מה מעניין אותם ומה הם רוצים לשמוע ומה הם רוצים לדעת ושהם יכולים לפנות אלינו ולפרשנים. מה באמת הכי מטריד אותם? איזה נושאים הכי עלו שם? תשמע, אתה יודע, אתה מכיר את הפרשנים שלנו, יש להם נטייה בעיקר להשמיע את עצמם, פחות לשמוע שאלות, אז הרבה שאלות בינתיים לא היו, אבל אנשים, אתה יודע, רוצים בסוף לדעת איך להתנהל יותר נכון, איך להפיק עם מה שהם מצליחים לייצר לעצמם בחודש כמה שיותר הכנסה וכמה שיותר כסף פנוי. מדברים פה גם על השקעות, למי שעוד נשאר כסף והוא יכול להשקיע אותו בסכומים לא מאוד גדולים. בסופו של דבר אני חושב שאנשים פה הם מידל קלאס ומעלה, וחשוב להם לנסות כן להשאיר בכיס כמה שאפשר יותר בסוף החודש. שנתיב פנימה? זה נותן מענה. אתה רוצה שנפתח את הדלת? כן, בטח. וננסה לראות קצת מה קורה שם עכשיו? כן. אז בואי נתראה, נרד מהחצובה, אתם תראו איזה תזוזה קלה כזאת בדיוק. בוא נתקרב, נראה ככה, אנחנו נעשה עכשיו, נעשה את זה בשקט. בוא, תראה לו. אתה רואה, אמיר אייל מדבר, אתה רואה את הקהל מקשיב. נוכחות מרשימה. וכולם יושבים פה בשקט עכשיו, מדבר על מחירי הנדל"ן. מה שהכי מרגש, בוא נצא, תראה, לא נפריע. מה שהכי מרגש, נדב, זה שבאו לכאן גם הורים לתינוקות, יש פה איזה כמה תינוקות שפה ושם, אתה יודע, השמיעו קולות בכי, אבל בסך הכל שקט ורגוע ונעים, וכיף לראות פה את האנשים האלה. הזכרת במילה את שלמה מעוז, הוא ניצל את הכנס הזה להעביר איזה מסר פוליטי? פעם אחת הוא אמר את המילה איווט, כשהוא צייר איזה משולש ורצה להראות שאם אתה משקיע בנכס מסוכן למעלה והוא עולה מהר, אז זה מעוות את המשולש, אז הוא אמר זה איווט, אז צעקו לו לא להגיד איווט, כי לאיווט יש היום משמעות פוליטית, אבל הכל פוליטי היום. הוא הצליח לשמור טוב על הפה ועבר את זה בשביל. ומה איתך, שרון? אתה כבר במגעים עם איזו מפלגה? ואם כן, הייתי אומר לך את זה עכשיו, ביום שאני לא מגיש. בטח, שרון, הנה, אני מגיש. זה הזמן לסקופ עיתונאי. התשובה היא חד משמעית, לא, אל תבנה על זה. יום ראשון אני חוזר, ואתה חוזר לעיסוקיך בתחום התרבות, ועולם כמנהגו ינהג. מצער מאוד. טוב, שרון גל, ברכות, ושיהיה לילה טוב. בכיף, להתראות. טוב, לאייל קיציס יש כבר כמה ברים בתל אביב, עכשיו יש לו גם רשת נעליים.